ערב טוב לכולם, ברוכים הנמצאים, אני מצטער על האיחור, יצאתי בשבע ועשרים, סיימתי שיעור ומיד יצאתי, אבל היו פקקים קצת בדרך. טוב, קודם כל, פותחים בכבוד אכסניה, פשוט כמו אחי הגדול. אני מרגיש שלא כל כך נעים לדבר לפני מי שגדול ממני, בחוכמה, במניין, ביראה, בהכל. אבל אין מסרבין לגדול, הוא ביקש ממני לבוא לדבר על הנושא של ענייני סתם. למעשה, חשוב להדגיש בפתח דבריי שהנושא הזה של סתם זה הנושא היחיד, אפשר לומר שזה הנושא היחיד שנוגע לכל יהודים, ממש לכל יהודים, שהוא נשאר עדיין פרוץ מאוד בלי שום פיקוח. מה זאת אומרת? בנושא של הכשרות, פעם בן אדם היה לוקח עוף, היה הולך לשופט, השופט היה לו הסמכה מהשופט הקודם או מהרב של המקום, וככה היה שופט לו, היה שאלה וכן לרב, וכן על זה הדרך. בכל מקום היה את הרב המקומי, רב של הקהילה, שהוא היה מטפל בכל הנושאים האלה. כשהגיעו לארץ ונהיה ממסד שלטוני, אז יש את הרבנות. אז הרבנות השתלטה על הדברים שכנראה היה משתלם לה או שמצא חן בעיניה, אבל הנושא של הסתם משום מה נשאר פרוץ לגמרי. אז מי שברוך השם גר ביישובים שהכל מבוסס שם כמו בבני ברק או בירושלים, אז יש מסגרות כמו משמרת סתם או מכון יד רפאל, מכונים מסודרים שיושבים שם גדולי תורה, אנשים שמומחים בנושא הזה ומפקחים על הנושא, שבן אדם שרוצה לדעת את הכתיבה, בן אדם שרוצה להתעסק בעניינים האלה צריך לקבל הסמכה מסודרת, להיבחן, הם לא נותנים לכל אחד. החתם סופר וגם בכסת הסופר, והרבה האחרונים מביאים שהנושא של תפילין יותר חשוב משחיטה. בזמן האחרון נהיה פולמוס גדול בנושא של השחיטה, אז תדעו לכם שהאחרונים כותבים שזה הנושא של הסתם יותר חמור. ומה הסיבה? הסיבה פשוטה, בן אדם שאוכל כזית של נבלה עובר באיסור לב. אבל כזית של נבלה לא כתוב שהעולם מזדעזע כשהקדוש ברוך הוא אמר לא תאכל כל נבלה, לא תאכל נבלה או לא תאכל טרפה. לעומת זאת, בן אדם שמניח תפילין פסולות, אז הוא כל יום מברך ברכה לבטלה. חוץ מזה שהעוון של אדם שלא מניח תפילין, כרכבת דלא מניח תפילין, הגמרא אומרת מסכת ראש השנה, שזה נקרא פושע ישראל בגופו. מה זאת אומרת? אם יש לו חצי עוונות, חצי זכויות, אבל בתוך החצי הזה יש את העוון שהוא לא הניח תפילין, אז אוטומטי הכף יורדת. יש לזה משקל יותר מכל עבירה. זה מי שלא מניח תפילין. ומי שמניח תפילין פסולות, זה נקרא שהוא לא הניח תפילין. או מי שמניח תפילין כשרות ונהודרות, אבל לא כמו שצריך, שגם על זה אני מקווה שנספיק לדבר, זה גם כאילו לא הניח תפילין, זה כמונח בקופסה. אז יופי, אז בשביל זה אנחנו פה. והתפקיד שלך זה גם להעביר את זה הלאה, זה לא רק לשמור את זה אצלך בבטן. ודבר שני, שהוא מברך ברכה לבטלה, והרי הגמרא אומרת מסכת שמועות, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, תישא את שם השם אלוקיך לשם, נזדעזע כל העולם כולו. אז לכן העניין הזה של הסתם, של ספרי תורה תפילין ומזוזות, זה חמור מאוד יותר מאשר אכילת מרנות וטרפות. השוחטים כל כך מדברים, כל כך זה, כך אומר הכסת הסופר, שהוא בעל קיצור שולחן ערוך, רב שלמה גנצפי, והחתם סופר ועוד האחרונים, שהנושא של הסתם הוא הרבה יותר חמור. ומשום מה, אני לא יודע למה, הנושא הזה נשאר פרוץ. ישנם כל מיני תופעות של בחורים שמחפשים הכנסה מהצד, הם לומדים את המקצוע, או כל מיני אנשים שיש להם קצת איזה חוש גרפי שהם יודעים לצייר, והם יודעים לכתוב יפה, הם לא יודעים את ההלכה. גם מי שכותב יפה, אפשר בטעות קטנה לפסול את התפילין. תפילין ומזוזות הרבה יותר חמורים מאשר ספר תורה, בגלל ששם עשית כסדרן, ואי אפשר לתקן. אני אשתדל להתמקד איתכם בעיקר בדברים מעשיים, דברים שיכולים לקרות, ללחוץ סתם ארוכות מאוד, יש הרבה פרטים, יש הרבה נושאים, נדבר רק על דברים מעשיים שמתוך הניסיון של למעלה מ-15 שנה, אני ברוך השם עוסק עם ציבור גדול, דברים שאני נתקל שהרבה אנשים זה קורה להם, מתוך תמימות או מחוסר ידע, כמו שאתם אומרים, יכול להיגרם שבן אדם נכשל ולא מקיים את המצווה כתקנה, וזה נחשב לו כאילו לא קיים בכלל. אז אני אתחיל מההתחלה. דבר ראשון, אנחנו מצווים בתורה, וקשרתם לא פעם ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות בתיך ובשעריך. זה למעשה המצווה ש...
שמדברת על עניין של כתיבת תפילין ומזוזות. הספר תורה, יש ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, זה נושא אחר. זה גם פחות מעשי, כי לא כל בן אדם כותב ספר תורה. יש הלכות שהבעל קורא צריך לדעת, כיוון שהוא קורא אז הוא צריך לדעת אם מורידים את הספר או לא מורידים את הספר. אז אנחנו נתמקד בעיקר על תפילין ומזוזות. בסוף אם יש עצמם קצת לדבר על ספרי תורה. התפילין והמזוזות צריכים להיכתב על עור, בהמה, חיה ועוף, אחד משלושתם, הכשרים. מה זאת אומרת שהם כשרים? לא שזה נשחט קטין, גם אם זה נבלה וטרפה, אבל כיוון שזה ממין המותר מפיכה, צריך שזה ייכתב מדבר שבעיקרון מותר לאכול אותו, אנחנו עושים אותו בעור של בהמה, חיה ועוף. כיום, רוב ככל הסתם נעשה מעור של בהמה גסה. בין האורות של הכתיבה ובין האורות של הרצועות ושל הבתים. אני אסביר לכם שלב אחר שלב. בשביל השם יש פה תפילין, נראה לכם כמה דברים שלא חשבתם עליהם אף פעם. כיום מתעסקים בעיקר באור של עגלים ושל פרות, מזה מייצרים את הקלף של התפילין, מזה מייצרים את הבתים של התפילין ואת הרצועות של התפילין. כמו שאמרנו, זה לא חייב להיות שזה יהיה קשה לאכילה, אפילו אם זה נבלה וטרפה, אבל בעור אפשר להשתמש איתו, כי זה ממין המותר בפיך. הצבע של הרצועות הוא גם כן הלכה למשה מסיני, הצבע של הבתים מחלוקת הפוסקים, אבל נוהגים להשחיר אותם, וגם העיבוד שלהם גם צריך להיות כל זה לשם קדושת תפילין. מפרש. העיבוד של העור לא כל כך מעניין אותנו, כי היום אף אחד לא מעבד את העור, אתה הולך לקונה במקום מסוים גלח, אתה הולך לקונה במקום מסוים את הבתים, אבל זה לא כל כך מעניין אותנו, רק חשוב להדגיש את דעת הרמב״ם, שלא צריך עיבוד לבתים. הרמב״ם נוקט שעדיף לעשות את זה בצו, אומר זה הרבה יותר איכותי, כי זה נשאר קשה. שולחן ערוך אומר שעדיף כן לעשות. בכל אופן, זה פחות מעניין אותנו איך מייצרים את הקלף, איך מייצרים את הבתים, איך מייצרים את הרצועות. ברמה הזאת של העיבוד, את הסדר שלהם פחות מעניין אותנו. אנחנו נתמקד במה שכן מעניין אותנו. מהתורה, ספר תורה כותבים על הכביל, מזוזה על הדחסוסטוס ותפילין על הקלף. וכל זה הלכה למשה מסיני. השמות האלה לא אומרים לכם הרבה, אני עכשיו אפרש לכם, אבל זה מאוד מאוד מעשי. וזה ממש ממש נוגע להלכה למעשה. הקלף, למעשה זה האור של הבהמה. בדרך כלל מכל בהמה מוציאים שתי יריעות, את הצד השמאלי ואת הצד הימני שלה. כן? הרי יש לה דופן ימין ודופן ימין ודופן שמאל. שתי התכונות האלה חותכים באמצע בגב, מפשיטים, זה היריעה כמו שהיא. אחרי זה מורידים את הקצוות, מעבדים את זה, וזה למעשה הקלף. ספר תורה מן הדין נכתב על הכביל. מה זאת אומרת על הכביל? לוקחים את הקלף, את העור כמו שהוא, משרים אותו בסיד, מעבדים אותו, מורידים קצת את השערות. עור שלם, עור הרי יש לו עובי מסוים, זה נקרא כביל. אם אתם תסתכלו על ספרי תורה העתיקים שלפני, היום לא עושים. אני אגיע גם לזה. למעשה, אם אתם תסתכלו על ספרי תורה העתיקים, אתם תראו שהקלף שלהם מאוד עבה כזה ולח, כי זה עור שלם, הוא עבה. בגלל שזה עור שלם. קלף ודחסוסטוס זה למעשה החצאים. מה זאת אומרת? לוקחים את העור ככה. בואו נאמר שזה היריעה, זה הצד של השיער, הנה אתם רואים כך, זה הצד של השיער, וזה הצד של הבשר. אז אני פשוט מפריד את העור, חותך אותו לשניים, עושה ממנו שתי שכבות. עכשיו יש לי שכבה עליונה ושכבה תחתונה, נכון? יש את השכבה שהיא הצד של השיער, ויש את השכבה שקרובה לבשר. זה למעשה קלף ודוכסוסטוס. מה נקרא קלף ומה נקרא דוכסוסטוס? דעת רוב הראשונים שהחלק שקרוב לצד השיער נקרא קלף, והחלק התחתון שקרוב לצד הבשר הוא נקרא דוכסוסטוס. מה פירוש המילה דוכסוסטוס? ביוונית עתיקה דוך זה מקום, כמו דוך פלן, מקום פלוני, וסוסטוס זה בשר. מקום, בשר. החלק של העור שקרוב לבשר נקרא דוכסוסטוס, והחלק של השיער שקרוב יותר לשיער, החלק הזה בסנדוויץ' הוא נקרא קלף. והלכה למשה מסיני כותבים על הקלף. איפה? איפה כותבים על הקלף? לא באיפה שהשערות, אי אפשר לכתוב איפה שהשערות. כותבים פה. בחלק הזה. כן? והמזוזה כותבים אותה על הדוכסוסטוס, זאת אומרת החלק של הבשר, אבל לא בצד של הבשר, אלא בדיוק במקום חיבורן.
ככה דעת רוב ככל הראשונים, דעת תוספות ורשי והראש והסמג וספר התרומה ורבנותם, וככה השולחן ערוך פוסק להלכה. יש עוד רשימה ארוכה, נראה לי אתכם. גם בדעת הרמב״ם יש מחלוקת גרסאות בדעת הרמב״ם. הרמב״ם, כשהר"ן מביא אותו במסכת שבת, הוא כותב שהרמב״ם נוקט שהחלק התחתון זה הגלף והחלק העליון זה הדוקסוסטוס. לעומת זאת, ברמב״ם שיש לפנינו ביד החזקה, הרמב״ם כותב לא ככה. הרמב״ם כותב, כמו כל הראשונים, שהחלק העליון של השיער זה נקרא קלף והחלק התחתון זה נקרא דוקסוסטוס. אז לפי הרמב״ם, אם אתה תכתוב תפילין על החלק הפנימי, לפי זה מה יצא? שזה פסול. זה הלכה למשה מסיני, היה לנו זה ויכוח. רק מה? יש לנו בעיה שיש את תשובת הרמב״ם שהר"ן מביא אותה, וגם הרשב"א מביא אותה וגם הרמב"ן. שלושה ראשונים מהעיקר. אז השולחן ערוך, שלמעשה הוא המכריע של ההלכה, הוא פוסק בלי להגיד שתי דעות. לפעמים השולחן ערוך אומר יש אומרים ויש אומרים, ואז אנחנו יש לנו כללים איך לפסוק במר"ן. פה השולחן ערוך התעלם לגמרי. למה השולחן ערוך התעלם לגמרי? התשובה היא בגלל שהרמב״ם בתשובה שהר"ן הביא, אז יש הרבה מהראשונים כבר שהם כתבים שהרמב״ם חזר בו ממה שהוא כתב, והכסף משנה, שזה למעשה הבית יוסף, הוא כותב שגרסה משובשת היא בדברי הרמב״ם. אז לכן גם בדעת הרמב״ם עצמו כמעט רוב הפוסקים לא מסכימים שזה דעתו. אז גם מי שרוצה להסתמך על דעת הרמב״ם ולהגיד הנה הרמב״ם כותב שצריכים לכתוב על הקלף הפנימי שזה קרוב לבשר, זה נקרא קלף, אז הוא מסתמך על דעת הרמב״ם. אז בואו נעזוב את זה שרוב הראשונים לא סוברים ככה, ואנחנו לא הולכים רק אחרי הרמב״ם, אנחנו לא תימנים, התימנים הולכים כמו הרמב״ם, גם לא כולם. אבל גם אם נגיד שהולכים לפי הרמב״ם, הרבה, רוב הפוסקים חושבים שזה לא דעת הרמב״ם. ככה דעת החתם סופר, החידה, כל יעקב, משנת הסופר, כל הראשים משנת הסופרים, כל אלה כולם סוברים, מלאכת שמיים, עוד הרבה פוסקים סוברים שהרמב״ם, מה שמופיע לפנינו בספר יד החזקה, שזה ספר הפסקים של הרמב״ם, זה העיקר. ולכן תפילין כותבים על הקלף שזה החלק העליון של האור מהצד הפנימי. זאת אומרת, צריך שפה יראו את החלק של השיער, ואז אתה כותב מהחלק הפנימי. מה כן? יש משמעות מסוימת בדברי האריזה בעץ חיים, וככה רבי יהודה פתיא מביא ועוד קצת מקובלים, שהם כותבים שהאריזה מסביר את הדברים לפי הסוד, איך שהרמב״ם כתב בתשובה. אז לכן אומרים, טוב, אז אם האריזה כתב ככה, אז אולי כן נוהגים ככה. מה הטענה על זה? הטענה על זה, הרי מקובלים, ברוך השם, מזמן הארי עד היום, היו הרבה מקובלים. למה המקובלים האלה לא נעזרו כמו דעת הארי? אם ככה היה דעת הארי באמת להלכה, לעשות כמו שהרמב״ם כותב בתשובה, לכתוב על החלק הפנימי של הקלף, אז למה כל המקובלים לא נהגו ככה? וכל הדברים נהגו כמו הארי, למה בזה לא נהגו ככה? אז קודם כל יש לנו כלל, הרבה מהפוסקים מביאים את זה, שכשיש מחלוקת בין הפשט לבין הקבלה, אם זו מחלוקת מפורשת, אנחנו פוסקים כמו הפשט, לא כמו הקבלה. איפה שזה חומרה, אתה רוצה להחמיר או משהו, אתה יכול להחמיר כמו הקבלה. אבל איפה שזה סותר, אם תעשה כמו הפשט, לא יצאת ידי חובת תפילין. אם תעשה כמו הקבלה, אתה לא יצא ידי חובת תפילין. אם תעשה כמו הפשט ככה, מקום שזה ממש סותר, הכלל הוא שהולכים לפי הפשט. ובפרט שהמקובלים בעצמם לא נהגו כמו האריזה. לכן מסקנת הדברים, שמי שלוקח תפילין שכתובים על הדוקסוסטוס שכתוב על החלק הפנימי, לדעת רוב הראשונים ורוב הפוסקים האחרונים וגם לדעת שולחן ערוך, הוא פשוט לא הניח תפילין. אז מה בן אדם יגיד, טוב, אבל אני רוצה לחשוש לדעת הרמב״ם. אתה רוצה לחשוש לדעת הרמב״ם, אין בעיה, יש גם דעת רבנו תם לתפילין. מה עושים? עושים שתי תפילין. תעשה לך שתי תפילין, תניח את התפילין של כל הפוסקים בתפילה. אתה רוצה לחשוש, אתה רוצה להיות חסיד, לחשוש גם לדעת הרמב״ם בזה, תעשה לך עוד זוג תפילין, תניח אותם אחרי התפילה, תניח שלוש זוגות תפילין ביום, זוג של דעת רש"י, זוג של דעת רבנו תם וזוג של דעת הרמב״ם. תסתובב כל יום עם מזוודה של תפילין, אין בעיה. בן אדם שרוצה לצאת מהמעט כל הדעות, ברוך יהיה, למה לא, מה נעשה לו? אבל להגיד שזה התפילין העיקריים נגד דעת כל רוב ככל הפוסקים, זה קשה מאוד, זה קשה מאוד לצאת חוצץ נגד כל הפוסקים. הרב דוד יוסף בספר הלכה ברורה, הבאתי זה מי שיצא אחר כך, אני יכול לראות לו בפנים, הוא מביא תשובה ארוכה גם כן על הנושא הזה, והוא מביא שככה אבא שלו כותב, הוא מביא בתשובה בכתב יד, הוא אומר, גם שאלתי אותו בעל פה, הוא מעין עדות ממנו, שאבא שלו העיד שככה מנהג מדורי דורות לעשות כמו דעת השולחן ערוך,
הוא גם טוען את הטענה הזאת, שאם היו חוששים לדעת הרמב״ם, או היו חוששים לדעת האריז"ל, למה לא קמו ועשו מעשה? אז זה דבר חשוב מאוד, כי גם בזה נהיה קצת בלבולים בדורות האחרונים. אומרים, לא, יש תפילין לפי דעת הרמב״ם. אין לי בעיה שעשו תפילין לפי דעת הרמב״ם, רק צריך לדעת קודם כל, לא ברור שזה דעת הרמב״ם. הרבה מהפוסקים כותבים שזה לא דעת הרמב״ם, וזה גרסה משובשת. אפילו אלה שסוברים שיש כזה רמב״ם, אתה עושה לך שתי תפילין, תניח אותם אחרי התפילה, למה לא? יש לך כסף מיותר, יש לך זמן מיותר, אתה עושה, אתה צריך לבלוש גם שמונה ציציות, לצאת ידי חובת כל הדעות. בן אדם שרוצה לצאת ידי חובת כל הדעות, הוא צריך שיהיה לו בעזרת השם $2 מיליון בבנק מזומן, וצריך גם כן שיהיה לו זמן בשפע, שהוא לא יהיה בן אדם עובד, כי לצאת ידי חובת כל הדעות זה קשה מאוד. בן אדם שרוצה לצאת ידי חובת כל הדעות שלא יאכל בשר, כי לפי דעת הגאון מווילנה, אז הרכשה בסכין זה נקרא פגימה. יש דעות, יש דעות של חסידים שאומרים שעד מגיעת המשיח לא יהיה בשר כשר, זה לא יכול לאכול בשר. וכמו שרבי יהושע אמר לפרושים, לא גוזרים גזרה על הציבור אם אין רוב הציבור יכולים לעמוד בה. אי אפשר לעשות גזרות על הציבור. אז כמו שאמרנו, צריך להקפיד שהתפילין יהיו לדעת רוב ככל הפוסקים וגם לדעת שולחן ערוך. אני לא בא לזלזל בכאלה שבאים ואומרים, יש דעת הרמב"ם, יש דעה כזאת, חס ושלום, אנחנו לא רוצים לזלזל באף אחד, רק חשוב להעמיד את הדברים בפרופורציה נכונה. גם אם חוששים לדעה מסוימת, אי אפשר להפוך דעה שהיא למעשה כמעט דעת יחיד ולהפוך אותה לעיקר. אדם שרוצה לחשוש לדעה הזאת, מה עושה? קונה עוד תפילין, מניח אותם אחרי התפילה. זה לגבי הנושא על מה כותבים את התפילין. עכשיו, סוג הכתיבה שלנו, יש סוג כתיבה שהוא כתב אשכנזי. זה כתב את זה ספר ברוך שאמר, הבית יוסף מביא את זה בסימן ל"ו, זה סגנון הכתיבה האשכנזי. כתב הארי, מה שאתם שומעים, כתב הארי, זה כתב שהוא למעשה מבוסס על כתב ברוך שאמר, רק עם שינויים קלים באותיות שעטנז, לא שעטנז, שין, שין, עין, תת, רק באותיות האלה, חטא גם כן יש שינוי, זין, זה ו וזין, זה למעשה כתב הארי. זאת אומרת, כתב הארי פחות או יותר זה כמעט כמו כתב בית יוסף. יש כתב של אדמו"ר הזקן, של בעל התניא, שגם זה בסגנון הארי עם שינויים קלים. אבל כל אלה, פחות או יותר, זה הסגנון שנקרא כתב בית יוסף. הרבה פעמים בן אדם הולך לקנות תפילין, הוא אומר לו, אני ספרדי, אני הולך לפי בית יוסף. המוכר עם הארץ, אומר לו, יש לי תפילין בית יוסף. תפילין בית יוסף זה תפילין אשכנזי. זה לא עטרת בית יוסף, וזה לא מה שאנחנו הולכים לפי פסק מרן הבית יוסף. זה פשוט לפי סגנון הכתב שהבית יוסף הביא. אבל חידה כבר כותב שהתפילין, הספר תורה התפילין מזוזות שאנחנו כותבים, זה נקרא כתב בליש, שכך כתבו כל הספרדים מדורי דורות. יש הרי, היום יש עדות חיה של ספרי תורה מלפני 600 שנה, מלפני 500 שנה, שאומרים שזו הייתה כתיבה ספרדית כמו שלנו היום, בשינויים קלים. למעשה צריך לדעת שכל סוגי הכתבים הם כשרים. רק מעריך שבן אדם ינהג כמו המנהג אבותיו, ייקח תפילין ומזוזות לפי כתב ספרדי, בדרך כלל זה גם יותר זול, כי הכתב האשכנזי הוא כתב יותר קשה, ואז הוא גם יותר יקר. אז כתב ספרדי, לקחת את הכתב הספרדי כמו שצריך. טוב, זה אנחנו מדברים לגבי סגנון הכתב. עכשיו, חשוב לדעת מי כותב, איך כותב ובמה כותב. אז ככה, כמו שאמרנו, צריך שהתפילין והמזוזות ייכתבו על ידי סופר ירא שמיים שיודע את ההלכות ומקפיד בכל הדברים האלה. למה? לפעמים, אתן לכם דוגמה. ניתן לכם כמה דוגמאות שבקוץ קטן אפשר לפסול תפילין, ואף אחד לא יכול לדעת. אני כתבתי חף, כתבתי בה, והתקיז לי טיפה. איזו עוד זה נראה? עוד בן, סופר נורמלי, עכשיו נמחוק את הכל, זה יצא מכוער. לוקח סכין ומגרד פה. מגרד את זה ונגמר הסיפור. זה נקרא, בלשון חז"ל, חק תוכות. הוא חוקק, הוא לא כותב. בכתיבה שלנו כתוב וכתבתם, אתה צריך לכתוב כתיבת אמה. אם אתה עושה כזה דבר, פסלת את התפילין, אף אחד לא יכול לדעת. דבר נוסף, גם בלי לגרד, אם אדם לא אמר שהוא כותב לשם קדושת תפילין, או לשם קדושת מזוזה, או שהוא לא קידש את השם, התפילין פסולות, ואף אחד לא יכול לדעת את זה. זה רק רבי יעקב אבו חציר יכול לדעת. יש סיפור ידוע שהוא פעם ביקש מאיזה סופר לכתוב לו תפילין, שילם לו הכל, והביא לו את התפילין, מסתכל. הוא לא אומר לו, את השם האחרון לא קידשת. זה רק רבי יעקב אבו חציר יכול לדעת, אנחנו לא יכולים לדעת. לכן חשוב מאוד לדעת שהסופר ידע את ההלכה והוא ירא שמיים. לפעמים בן אדם כותב תפילין. ישב על זה 12 שעות, לא יודע כמה זמן, ישב יומיים, שלושה כתב תפילין,
פתאום מגלה שיש לו איזה דיבוק שם הבאות, ועכשיו אומר, שמע, עומדים לי פה 1,500 שקל, או להפסיד אותם בבחיית, מה אני עושה? מפסיד. צריך יחידת שמיים. צריך להגיד, אני גונז אותם. הפרי מגדלים כותב שגוזרים משהו, גוזרים אותו באמצע, מפני הרמאים. למה? שלא ילך מישהו ויוציא את זה מהגניזה. אספר לכם סיפור עדות אישית שהיה לי. לפני חודש וחצי, ביקשתי מאיזה חבר, אברך, חשוד, כל אחרי דעת של הרב דוד יוסף. אמרתי לו, תשמע, אני צריך 20 מזוזות, סופר אצלכם בכולל, אתה מכיר מישהו טוב? אתה אומר, מביא לי שקית עם מזוזות. אני מרגיש שהן קצת עבות, משהו לא הסתדר לי. אבל הלילה הביא לי אותם לתוך האוטו. אמרתי, טוב, אני אעבור עליהם בבית, אני אסתכל עם הכתב מהודר. אני היום, ברוך השם, מתוך הניסיון, אני רואה מזוזה, אני לא צריך להיות חכם גדול. אני יודע אם הבן אדם יודע את ההלכה או לא. אני רואה לפי סגנון הכתיבה אם הוא יודע את ההלכה, או שהוא סתם יש לו איזה חוש גרפי. בקיצור, אמרתי, אני אעבור עליהם בבית, ואני אראה אם טובות אני אקח. בקיצור, אני בא הביתה, אני פותח את המזוזות, והן כאילו מגועצות, ישרות. אני מסתכל, אני מגלה שזה מזוזות שפשוט גייצו אותם, הם עברו, הם היו מגולגלות פעם, רואים את הקמטים. פשוט הוא אישר אותם תחת איזה מכבש. אני יכול לדעת מה עבר על המזוזות האלה, מי תיקן אותם. הוא אומר לי, לא, זה הבאתי מכמה סופרים. אז קח אותם כמו שהם, אני לא מעוניין בזה. ביקשתי ממך, תביא לי ממישהו אצלך בכולל שהוא כותב. לכן הפרי מגדלים אומר, כדי למנוע את הבעיה הזאת, כשמישהו יאמר לך, מזוזה פסולה, אפילים פסולות, קח סכין, תגזור אותם בין השורות. תגזור. אל תשאיר את זה שלם. להדביק אף אחד לא ידביק, אי אפשר להדביק את זה. בכל אופן, לכן חשוב מאוד כמו שאמרנו, לדעת מי כותב אותם. דבר נוסף, היום הרבה אנשים שואלים את הסופר, אתה טובל במקווה? מאיפה הגיע העניין הזה של תפילה במקווה? צריך לדעת, אמנם זה לא הלכה, אבל זה גם לא חסידות. החידה בספר לדוד אמת כותב שהסופרים קיבלו את זה כחובה לטבול במקווה לפני תפילה, לפני הכתיבה. זה כמו הסופרים קיבלו את זה כחובה, ככה הוא כותב. אז זה דבר נוסף. עוד דבר שחשוב מאוד לדעת, איך כותבים את זה. לדעת הרבה פוסקים, אם כותבים עם ברזל, אז התפילין והמזוזות פסולים. יש הרבה שכן מכשירים, אבל להגיד שזה מהודר, אני לא יודע אם אפשר להגיד שזה מהודר. לכתוב במוצר, לכתוב בקנה, לכתוב באבן, יש היום פטנט חדש שכותבים באבן. לוקחים אבן, משחיזים אותה, כותבים באבן. אבל בברזל, לא תניף עליהם ברזל, דעת הכסף לסופר והחתם סופר שזה פסול. גם אם נאמר שזה כשר, אז צריך לדעת שזה לא רמה א'. אתה מבקש לטבול במקווה והוא כותב את הברזל, אז לא עשינו שום דבר. עדיף שיכתוב בנוצר ולא יטבול במקווה. כי זה, יש דעות שזה פסול. כי אם אתה אומר במקווה, זה לא פסול לפי אף דעה. זה, אמרנו דבר נוסף, מי כותב, איך כותב ובמה כותב, נעבור הלאה. לגבי צורת ההנחה של התפילין, תכף אני אדבר על הרצועות. לגבי צורת ההנחה של התפילין, אז כולם מביאים, מניחים תפילין על מקום הקיבורת. עכשיו, חשוב לדעת, אנשים חושבים על מקום הקיבורת, אז ברוך השם, יש לו שריר גדול, הוא מתאמן טוב בחדר כושר, ויש לו שרירים גדולים, כן? לא על כל השריר אפשר להניח. לדעת שולחן ערוך, מחלקים את הזרוע לשתיים. זאת אומרת, הזרוע זה החלק מהמרפק, ועד לכתף זה נקרא חלק הזרוע. אתה חוצה אותו לשתיים, נגיד יש שם 20 סנטימטר, קודם כל אתה שם פס באמצע. עכשיו, מהחצי ולמטה, רק מה שנמצא במקום התופח, זה מקום הנחת תפילין. זאת אומרת, זה לא על כל המקום התפוח, כי המקום התפוח, אני מתפרס גם על החצי העליון. אז רק מהחצי התחתון, איפה שתפוח הבשר, רק שמה זה מקום הנחת תפילין. יש כאלה מניחים פה, יש כאלה מניחים פה, ויש כאלה מניחים בכיס. זה אותו הדבר. זה אותו הדבר, אם אתה מניח פה, או שאתה מניח פה, זה כמו שהנחת בכיס. רק מה? מי שהניח למעלה, אי אפשר להגיד שהוא לא יצא את החובת תפילין, סומכים בדוח הגדול על דעת הגאון מווילנה, שהוא סובר שעל כל המקום התפוח אפשר להניח תפילין. זה דעת הגאון מווילנה, וכמו שאמרנו, צריך להקפיד דווקא על חצי התחתון. דבר נוסף, בראש, הרבה אנשים טועים. היה מישהו, ראיתי שהתפילין שלו גדולות, סידרתי לו את הקשר, אני רואה אותו מושך אותם לפה. אז תגיד לי, מה זה מקרן או פנס מצח? מה זה הדבר הזה? צריך לשים אותו איפה שמקום השערות. אם יורד משהו למטה כמונח בקופסה, צריך לשים לב. לפעמים בן אדם היה לו שיער גדול, או שהוא קנה תפילין חדשות ולאט לאט העור קצת התרחב.
צריך להקפיד על זה מאוד, כי כל הדברים האלה, בן אדם משקיע, קונה תפילים מודרות ולומד את כל זה והכל, נניח לא במקום הנכון, כמונח בקופסה. זה דבר נוסף שחשוב לדעת. טוב, צורת ההנחה זה כל אחד כמנהגו, הגלגולים פה לא מעכבים, לכן מי שיש לו גבס יכול לגלגל על הגבס, אבל איפה שקושרים את התפילים, מקום הקשר, וגם פה מה שמונח מסביב לקרקפת, שם אם יש חתיכת בד או קצת מהכיפה או הסיכה, זה חציצה גמורה ולא עלה לו, כאילו, לא עלה לו שום דבר, זה כאילו לא הניח תפילין. לכן צריך לשים לב, בפרט בחורף, שבן אדם בבא עם כמה שכבות, קשה לו להרים, אז הוא ככה מזלזל, מרים חלק, ואז הוא פושר, וחלק מהרצועה נמצא מתחת לזה בגד, זה כאילו לא הניח תפילין, וחשוב מאוד לדעת. בחלק פה זה לא מפריע, גם אם יש חציצה זה לא מעכב. לכתחילה משתדלים שלא יהיה, אבל פה אם יש איזה בגד או גבס או תחבושת זה לא מעכב. אבל במקום הקשר זה מעכב. למה אני מקדים את כל זה? כמו שאתם רואים, הראיתי לפה דוגמה של רצועות. לאחרונה, אני שמעתי מהסיפור הזה כבר בזמן, לא מהיום, אבל לאחרונה הסיפור הזה תפס תאוצה. ישנו איזה בן אדם שבשביל בצע כסף הלך והכשיל רבבות מעם ישראל, הכשיל אותה בזה שהם לא מניחים תפילין. למה? הגמרא אומרת, רצועות צריכות להיות שחורות הלכה למשה מסיני. רצועות במידה מסוימת הם יותר חמורים מהבתים. אני בסוף אגיע גם לבתים, כי יש כמה דברים חשובים לדבר על הנושא של הבתים, אבל אני קודם כל מדבר על הרצועות כי זה יותר מעשי. רצועות צריכות להיות מעור, מעובד לשמו ושחור. שחור משני צדדים זה חסידות. זה בסדר. תכף אני אבדוק אם זה בסדר. אני עוד לא... אתה יודע, רופא שבא מישהו לא רואה רק את האף שלו, רואה את כל הגוף, בודק אותו, אומר בסדר או לא. בכל אופן, הרצועות שצריכות להיות שחורות, זה צריך להיות צבע ממש. לדעת הרבה פוסקים, זה צריך להיות דווקא צבע שמותר בפיך, זה היה לו צבע כשר, ולא מאיזה חומר שהוא פסול, או מדבר שהוא עשוי מבהמת טמאה, גם צבע יכול לפסול. בדיעבד זה כשר אם עשו מצבע שהוא טמא. אבל כל פעמים זה צריך להיות צבע. למה? כי צריך להשחיר את העור. צריך להשחיר את העור, לא להדביק עליו מדבקה שחורה. להדביק מדבקה שחורה, זה לא שווה. מה עשה אותו בן אדם? אני אסביר לכם גם מה המניע שלו. מישהו אמר לי, מה המניע שלו? אז ההסבר הוא פשוט. אותו בן אדם מה הוא עשה? לקח עורות, ומהעור שאמרנו שהוא שלם, במקום לעשות ממנו שכבה אחת, עשה שתי שכבות, אז הוא כבר חסך פה 50% בעור. עכשיו, אם אתה תיקח שכבה דקה של עור, ואתה מגלגל את זה על הזרוע, ירגיש איזה סמרטוט, אתה צריך משהו שיעמיד אותו. מה עשו? פתרו את הבעיה. לקחו שכבת פלסטיק, הדביקו על העור, שכבת פלסטיק גם נראית מבריק, נראית יפה, וזה גם מחזיק את העור. אבל מה הרמאות מתגלה? אחרי זמן מסוים, פלסטיק פשוט מתחיל להתקלף, אתה מגלה שיש לך שתי שכבות, והעור אתה מרגיש שהוא פשוט צמרטוט. תביא לי את זה, תביא לי את זה. היום, בגלל שראיתי כל כך הרבה, אני יכול כבר לפי העין להרגיש, אבל אני אעביר את זה תכף אצלכם שאתם תרגישו. איך בדקתי את זה? קודם כל בדקתי לפי העין, לפי העין כבר ראיתי שזה חשוד. מה עשיתי? יש שתי דרכים. או להשרות את זה, להשרות את זה בטינר למשך שתי דקות, למשך שתי דקות נושאים, פשוט רואים שזה שתי שכבות. אפשרות שנייה, אני הייתי באוטו, לא היה לי אפשר לעשות טינר, הדלקתי את זה. הדלקתי, אני לא רוצה לעשות פה ריח, הדלקתי את הקצה, הדלקתי, חימנתי את זה, קודם כל מריחים ריח של פלסטיק שרוף. ואז אחרי שנייה, כל הדלק מפנים למץ, ואז התחלתי לפתוח, הייתי שתי שכבות, תעבירו את זה מאחד לשני ותרגישו, אחרי זה אני אתן לכם רצועה אמיתית, שתראו מה ההבדל, שברצועה אמיתית אין סיכוי לקלף שתי שכבות. אם אתה תשרוף, הצבע ימאס, אבל לא יגיע למצב כזה שיש שתי שכבות. תראו איזה רצועה יפה, מוכרים אותה כמהדרין, עם פלומבה, עם זיופים, מזייפים היום הכל, הכל מזייפים. יש את זה בכל סוגי הרצועות, יש את זה גם בזה, הנה גם זה, רצועה שבן אדם החליף לפני שבועיים, זה זיוף. רואים פה את השכבה, קילפתי את זה מלמטה, מלמטה קילפתי, יש פה את כל הרצועה בשלמות.
זה הרצועה הזאת. זאת הרצועה, תראו שכבת פלסטיק. תראו את זה בשכבת פלסטיק. גם האור עצמו, אתם תראו שהוא אור לא איכותי. האור שלמדתם אור לא איכותי, זה רצועה שבועיים, חדשה חדשה. אתם יכולים להעביר ולראות, זה למעשה הרצועה הזאת, אחר כך אתם רוצים לעשות הדגמה, נוכל לעשות הדגמה ברצועה הזאת. טוב, שישב. בהתחלה, כשהסיפור הזה יצא, הסיפור הזה זה סיפור טרי. כן, מה שאתה נוגע, שכבה השחורה זה פלסטיק. כן, קח את זה, תסתכל מהצד, אתה תראה שכבה. לעומת זאת, זה אתה בעיניים שלך לא כל כך תוכל להבחין. אבל הנה, זה למשל דוגמה של רצועה. זה רצועה מודרת, הרחבה שמעון. זה למעשה, מי שיסתכל, זו רצועה מעודרת, היא לא שתי שכבות, אתם יכולים לראות. זה לא. אם אתם תסתכלו פה ברצועה הזאת, אתם רוצים להעביר את הרצועה הזאת, תסתכלו את הרצועה הזאת, תראו שפה אין שכבה, זה ממש צבע אמיתי. עכשיו, חשוב לי להדגיש דבר נוסף. בא מישהו ושאל אותי שאלה פשוטה, והרצועה צריכה להיות שחורה, ורצועה שהיא שחורה שני צדדים, אז הנה זה שחור גם בלי השכבה פלסטיקה, זה קשר. לכאורה זה טענה צודקת, נכון? התשובה היא פשוטה, לכן הקדמתי לפני זה, שאם יש כלשהו שנמצא בין הרצועה לבין הבשר, זו חציצה גמורה. כשאתה קושר בזרוע על מלאה של הקשירה, היא הרי כפולה, שם יש חתיכה פלסטיק. כל שהוא זה חציצה. גם בראש, הדלת של התפילין, יש לך שכבת פלסטיק שפוצצת בין זה לבין הראש. זו חציצה גמורה, לכן הקדמתי לפני, חשוב לי להקדים, שאם חתיכת בד מהכיפה, ככה מהכיפה נמצאת תחת הרצועה, חציצה. אז אם יש לך שכבה פלסטיק שהיא לא מתבטלת, זה פסול. למעשה, המשנה ברורה מביא את זה, בסימן קוף פי ה. הרצועות האלה מכרו אותן בבני ברק, במאה שערים, בכהולה, באלעד, בביתר, בבית שמש, בכל הארץ זה הגיע. זייפו פלומבות ויתרו אנשים, אין מה לעשות, אנשים נפלו, אנשים יראי שמיים, צדיקים, אין מה לעשות. צריך לשים לב. הרצועות הישנות, אין בהן בעיה, אבל יש בהן בעיות אחרות. תכף אני אגיע לנושא של התפילין הישנות, תראו שבתפילין של פעם כמה בעיות היו. אני תכף אגיע לנושא של הבתים, כי גם לזה יש הרבה. אז תשימו לב, הרצועות שלכם, שהן רצועות כדת וכדין, כי בן אדם הניח תפילין, וזה הלכה למשה מסיני, זה לא חומרה ולא חסידות ולא דרבנן, זה הלכה למשה מסיני. כדאי לשים לב שכל אחד יבדוק את זה, יכול להשמות את זה בטינר בבית או לשרוף. פשוט לקחת חתיכה קטנה מהרצועה למטה ושל היד ולבדוק את זה, אם זה פסול ומזויף, ירד לבד, אין הכי נעד. אז מה הוא משנה? הוא אומר, יתיישר עד חצי שנה, יבוא יקנו חדש. לא, אבל זה מתקלף, מה? מה בן אדם מבין? אז עלו על זה, לצערנו הרב, הוא הלך, יש איזה רב אחד בירושלים, אני לא אזכיר את שמו, הוא לא רב מפורסם, אני לא אזכיר את שמו, הוא בן אדם מיוחד במין עולמה, כל הלכה שכולם אומרים הוא חייב להגיד הפוך. אתה רוצה לדעת מה הלכה, תשאל אותו, תעשה הפוך. אני אתן לכם שתי דוגמאות, כי גם שתי הדוגמאות האלה חשוב מאוד, כי הרבה אנשים טעו בזה. למשל, חף סופית, לדעת כל הפוסקים, צריכה להיות חף סופית, רגולה, זה החף סופית. הוא חידש משהו מיוחד. הוא אומר, לא, חף סופית צריכה להיות מרובעת, ככה. הוא עושה חף סופית ככה. עם שפיץ. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. לדעת רוב הפוסקים, חף סופית כזאת פסולה. לשיטתו, גם חף סופית כזאת כשרה. לא, אבל הוא חייב לעשות הפוך, שכולם יראו שהוא משונה. עוד דבר, אנחנו כותבים מזוזה ובשעריך. לא חייב לסיים בסוף, אפשר לסיים גם פה, אבל ויה עם שמוע, אני לא יכול להתחיל מפה, צריך להשאיר מקום 9 אותיות ולהתחיל ויה מפה. זה דעת שולחן ערוך. דעת התז, שמצרפים, משאירים פה קצת, ופה קצת, ומתחילים ויה מפה. לפי ספרדים, מזוזה כזאת היא פסולה. לכן, כשאתם הולכים לקנות מזוזות, זה יותר חשוב בתפילין, תגידו אני רוצה מזוזה לפי ספרדים, כי לפי אשכנזים זה פסול. מזוזה שתקנה, מזוזה אשכנזית לשיטת שולחן ערוך, זה פסול.
זה נקרא פרשה פתוחה שעשה סתומה. פרשה פתוחה צריכה להיות שיהיה מרווח של 9 אותיות. אם אתה לא עושה שם 9 אותיות, לפי דעת שולחן ערוך זה פסול. אז הוא אומר לא, הוא משאיר ועושה מפה. למה? ככה הוא החליט. הוא היה בא לחכם בן ציון אבא שאול, היה בא עם כל מיני קושיות וראיות, נגד הרבה פוסקים, נגד שולחן ערוך, היה בא עם קושיות ורוצה להוכיח מזה הלכה. חכם בן ציון היה צועק עליו, לא כל תשובה, לא כל שאלה יש תשובה. אומר לו, אבל למה אתה חייב לצאת נגד כל העולם? ככה חכם בן ציון היה אומר לו. בכל אופן, אז גם במצורות האלה, מישהו הראה לי מכתב שלו, אומר, הם כשרים לכתחילה, שיביא מקור אחד למה זה קשה. הוא יכול להתבסס על דבר אחד, שזה היום ראיתי, תשובת תודה ביהודה. תודה ביהודה כותב, שאם עושים שכבה עבה על הרצועה, אפשר להכשיר את זה בדיעבד, ככה תודה ביהודה אומר. אז קודם כל זה לא לכתחילה. דבר שני, תודה ביהודה מדבר על שכבה של צבע, שאתה השחרת את האור, אבל לא על שכבה פלסטיק שזה כמו מדבקה, זה גם תודה ביהודה מודה שזה פסול. טוב, זה לגבי הנושא של הרצועות, אז בהתחלה רק הרב קליין כתב מכתב, אבל ברוך השם השבוע כתבו מכתב כל גדולי הדור, הרב זילברשטיין, חתן של הרב אלישיב, הרב אוזנר, הבן של הרב אוזנר, הרב שטיינמן, הרב קניאבסקי, הרב קרליץ, הרב רוזנברג, הרב סילמן, כל הפוסקים של בני ברק כתבו מכתב, גם בבד"ץ העדה החרדית הוציאו מכתב כדי להכחיש מה שפרסמו בשם איזה רב בשמם שהוא מכשיר, אז הנה מכתב של הבד"ץ העדה החרדית. אני אגלה לכם סוד ככה מאחורי הקלעים, שעומד לצאת מכתב גם של הרבנים הספרדים, הם לא רצו לכתוב ראשונים, זה איזה פוליטיקה מסוימת, וקודם הרבנים האשכנזים יכתבו, אנחנו אחר כך נכתוב. אבל גם שמה הם כבר הורו שזה פסול. חשוב מאוד, כי הרבה אנשים נפלו בזה, בפרט מי שהחליף רצועות לאחרונה, כדאי לשים לב. טוב, נעבור על... מישהו יכול להסביר לי למה יש פה חריץ? למה יש חריץ? אה? לראות מחוץ, למה יש פה חריץ? חריץ פה, למה יש? כאן, למה יש חריצים? למה יש פה חריצים? זה יהיה מרובה. לא, אין שני דברים. מה? שיהיה מרובה. שיהיה מרובה, מה אתה אומר? של היוד, בראש אין יוד, מה, למה עושים גם בראש? אה? מי אמר שיהיה מרובה? יפה מאוד, ככה כתוב בבית יוסף, בטור, בשולחן ערוך. הסיבה היא, אני אראה לכם איך הבית עובד. הבית בנוי מקציצה, זה החלק הזה. בנוי מטיטורה, שזה למעשה כל המושב, ובנוי מבעברתה, שזה איפה שעוברת הרצועה, שזה כמין גשר. עכשיו, כאן יש לנו תפירות, שימו לב, יש חורים, נכון? 1-2-3-4, 1-2-3-4, 1-2-3-4, יש תפירה מסביב לבית. אפשר רק להדביק, אבל הגמרא אומרת, תפילין ריבוען ואלכסונן ותופרן בגידין הלכה למשה מסיני. אין ויכוח. עכשיו, גם הבית צריך להיות מרובע, גם הקציצה, גם הטיטורה צריכה להיות מרובעת, וגם התפירה צריכה להיות מרובעת. זאת אומרת שהתפירה, לא אתה מספיק שתעשה את זה ותתפור פה איך שבא לך, גם זה צריך להיות מרובע, וכתוב שהתפירה צריכה להיות 12 תפירות, דיינו, 3 פה, 3 פה, 3 פה ו3 פה, כל הדברים האלה, הלכה למשה מסיני, אין על זה ויכוח. לכן החריץ שעושים פה זה בשביל שהטיטורה תהיה מרובעת. אם אנחנו לא נעשה פה את החריץ, אז הריבוע לא יהיה. זו הסיבה שעושים, כמו שהוא אמר, לשולחן ערוך מפורש. שמי שייך התפילין האלה שהיו, תפילין כאלה, גם אם יהיו הכי מודברות בעולם, מי שמניע אותם לא יצא ידי החובה. למה יש פה מדבקה? יש פה מדבקה. לפני חודשיים הביאו לי תפילין של איזה מישהו זקן לבדוק. שאלתי לפני כמה זמן קנה את זה, לפני 20 שנה, איפה קנה? קנה ממישהו בבוכרי, שמיים, צדיק. טוב, לקחתי את התפילין, כל התפילין למטה היה להם מדבקה לבנה, שהיו כותבים על זה אז את השם של הלקוח. לא הורידו את המדבקה, 20 שנה הוא הניח תפילין, כאילו לא הניח תפילין. 20 שנה, שם מרחם. טוב. אז תפל, אז תפל. זה לא תפל, כי הגמרא... זה לא צורך, כי בן אדם מקפיד על זה, בן אדם יודע מיד הוא רוצה. אף אחד לא משאיר את זה. זה נועד בשביל להוציא. דבר שנועד בשביל להיות, נו, אני עוד יכול להגיד שזה נשאר רק אם הוא לא דבר חשוב, או שיש כלל שכל עיניותו אינו חוצץ, אבל בסתם דברים שמקפידים... כי הרשפה זה לא מעכב, גם הכובע אפשר לשים.
ברצועות, בבית, בבית להלכה זה מעקר. בבית עצמו לכול העלמה זה מעקר, ככה גם השולחן ערוך עוסק. ברצועות, אז הוא מביא את הנושא הזה. טוב, על כל פנים, זה ככה במאמר המוסגר. עכשיו ככה. אני לא יודע אם ככה הכניסו את התפילין, אבל חשוב לדעת, הבית קיבול של התפילין, כן? הבית קיבול של התפילין, צריך שזה ייכנס ולא יגיע לחלק למטה. לפעמים מה שקורה, שהפרשיות יותר מדי גדולות יותר מהבית, וזה בולט למטה, מתחת לתפר, זה, לדעת הרבה פוסקים, זה פסול. ולכות יוסף רוצה לומר שזה קשר בדיעבד, אבל לדעת הרבה פוסקים זה פסול, הוא כותב יש להחמיר. אז זה גם צריך לשים לב, הרבה פעמים פותחים תפילין, וזה בולט קצת למטה במקום התפר, וגם כן בעיה. דבר נוסף, בבתים של הראש, בבתים של הראש, מה שמצוי פעם שהיו עושים, שהיו מחלקים את הבתים בצורה כזאת, מכניסים בפנים איזה משהו, זה צריך להיות דווקא מעור, וגם זה לא נקרא מעודר. לדעת השולחן ערוך, צריך שיהיו הבתים, הכל יהיה מקשה אחת, שזה יהיה בית, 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 היינו שקעים בתוך העור. עושים את זה על דפוס, מרקחים את העור במים, מרכיבים אותו על כמין ארבע אצבעות, כמו ארבע אצבעות של העץ, ואז מלבישים את העור בצורה כזאת, נוצר ארבע בתים, ואז מרבעים אותו, ואחר כך מיישרים, מסדרים את הבתים בפנים, זה תפילין מעודרות. אם יש חורים בין בית לבית, זה נקרא רוב פרוד, וזה פחות מעודר, אבל זה גם בסדר. אבל מחתחילה ודאי עדיף שזה יהיה ארבע בתים פרודים. ראינו שזה לא סתם יהיה ציור פה, אלא זה באמת יהיה ארבע בתים. פעם שלא היה כל כך מסודר, או שהיה להם יותר קשה, הם עושים בטכנולוגיה הזאת, מכניסים בפנים איזה מחיצה. אם זה של עור, זה עוד בסדר, אבל אם זה לא של עור, זה אפילו פסול. אז לכן גם זה בעיה שהייתה מאוד נפוצה, וצריכים לשים לב שיש לו תפילין לשנות שיבדוק את זה. דבר נוסף, לפעמים הריבוע של הבית היה מתקלקל, הריבוע של הבית היה צריך להיות גם פה וגם פה. לפעמים, כתוצאה מזרע או מדברים מסוימים, הריבוע היה מתקלקל, אז זה גם כדברים שחייבים לשים לב, לתת את הדעת עליהם מדי פעם, לראות שהבית לא התקלקל, הריבוע שלי לא התקלקל, כי אמרנו, ריבוע של תפילין זה הלכה למשה מסיני. וגם, חשוב להדגיש, זה לא שזה, אם זה לא סימטרי, זה פסול. לכתחילה ודאי שזה עדיף שזה יהיה סימטרי, דהיינו ריבוע מדויק, אבל כמה שאפשר. היום ברוך השם הטכנולוגיה יותר משוכללת, פעם היה יותר קשה. רבי אלזקס, הנכד של החפץ חיים, אז חבר שלי סיפר, הוא למד אצלו בישיבה. הוא נכד של החפץ חיים, היה לו את התפילין של החפץ חיים. שאלו אותו, למה ראש ישיבה לא מניח את התפילין האלה בשחרית בבוקר בישיבה? תפילין של החפץ חיים, איזה זכות. אומר, אם אני אניח אותם, יגידו שהחפץ חיים מניח תפילין פסולות. למה? כי זה לא משוכלל כמו של היום. תפילין של פעם, זה לא נראה טוב כמו של היום. פעם יכלו, זה המקסימום שיכלו לעשות. היום שברוך השם יותר ישתכלל, זה מצוין. דבר נוסף שמצוי מאוד, השינים שנמצאים פה ופה זה גם הלכה למשה מסיני. אני לא אכנס איך עושים את זה כי זה לא נפקע מיד בשבילנו, אבל מה שחשוב לשים לב, לפעמים השין, התגים שלו מגיעים עד לפה, והם מקלקלים את הריבוע. צריך שהשין ייגמר קצת לפני. צריך גם לזה לשים לב, כי זה דבר מאוד מאוד נפוץ שזה קורה, לשים לב לדבר הזה. אם יש לכם עוד דברים שאתם רוצים לשאול, זה פחות או יותר הדברים שמצויים מאוד בעניין הזה של התפילין. צריכים לשים לב לדברים האלה, לתת את הדעת עליהם, כדי שבאמת נניח תפילין כמו שצריך, בעידו רב. כתוב הרי שהריזה למה גם מערכו שהתפילין שאבא שלו כותב מעבדים חצי עולם, כי הוא כותב אותם כמו שצריך, בעידו רב. גם ישנם רב ובשם ספר חסידים, כמה מעלה של מי שמדקדק בעניין הזה של התפילין. אחד הדברים החשובים, בר מצווה שרוצים לסמל מה זה התפילין, יש מדרש מאוד מעניין. המדרש אומר על המקושש עצים, כתוב מיד אחרי זה פרשת ציצית. אז המדרש, יש מדרש כזה שאומר שאלמלא הוא היה מניח תפילין, הוא לא היה מקושש עצים ביום השבת. ככה יש מדרש שאומר. זאת אומרת, רואים כמה חשיבות יש לעניין הזה של תפילין. זאת אומרת, כדאי באמת לתת את הדעת עליהם, בן אדם שיש לו שאלה, שישאל, יברר, ולא לסמוך ככה על מצוות אנשים מלומדה שכולם עושים ככה, או שזה בסדר, או זה, כמו שאמרנו, זה דבר שהוא חשוב מאוד, גם בגלל שמי שמזלזל בזה יכול להגיע למצב של קרקפת דלא מנח תפילין, שזה עוון חמור, גם לעניין של ברכות לבטלה.
דבר נוסף, מזוזות, אנשים חושבים שבודקים רק מתי שעוברים דירה. מזוזות לפי שולחן ערוך, חייבים לבדוק כל 3.5 שנים. יש הרבה בעיות והרבה ספקות, וכל הזמן יש שאלות. מזוזות כל הזמן, כמעט אין יום שאני לא בודק מזוזות. כל הזמן אנשים מביאים ותמיד יש שאלות ותמיד יש בעיות. כל 3.5 שנים כדאי לבדוק מזוזות, זה חשוב מאוד. שכתוב בשם הרבי רוטנבורג, שבית שמקפידים לשים בו מזוזות כדת וכדין, המזוזות נעשות כדת וכדין, אז הבית הזה שמור מכל רע. מובטח לו שהוא שמור מכל רע. בן אדם רוצה אזעקות, מצלמות, כלבים, קופים, את כל העולם הוא מביא שישמור על הבית. תקנה מזוזות כמו בן אדם, אתה קונה ספות ב-11,000 שקל, מזוזות, תקנה מזוזות הכי מודרות, יעלה לך 2,000 שקל. אז למה זה אתה קונה ב-11,000 שקל, ואחרי 3 שנים אתה מחליף כי השכן כאן? זה תקנה מזוזות מודרות, יכולים להחזיק על 50 שנה. אצל ההורים שלי יש מזוזות שכתב אותם הסופר של הבבא סאלי, הרב יחיא החנון. בדקתי אותם לפני כמה שנים טובות. שאלתי את אבא שלי כמה זמן זה, אומר לי, לפני שנולדת כמעט. יותר מ-30 שנה. מזוזות יפהפיות, גם התפילין של אבא שלי הביא לבר מצווה. בדקתי אותם לפני שנה, יפות יפות. דבר של הידור שקונים אותו, משקיעים כמו שצריך ושומרים, זה מחזיק לאורך שנים, לכן בן אדם לא ייכנס בכסף שלו, שיהיה פזרן וידע ממי הוא קונה וידע על איזה הידורים להקפיד, כדי שיקיים הדברים האלה ממש כמו עיקרי הדת. כל יהודי מקפיד, אין בן אדם כמעט שאין לו מזוזה בבית, אפילו חילוני שם מזוזה. זה דברים שנותנים לנו שמירה גם לגוף, גם לנפש, גם לבית, גם לממון, גם לרכוש. חשוב מאוד להקפיד בדברים האלה. מי שיש לו שאלות תמיד יכול לשאול, להתעניין ולברר. ברוך השם, יש היום הרבה ספרים שנכתבו על זה, יש הרבה חומר שנכתב, הדברים הרבה יותר מסודרים ומבוררים, אז כדאי שבאמת בן אדם ייתן את הדעת על זה, לא לזלזל, להקפיד לאדם ולצוות, שקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע גדול, נזכה לקיים את המצוות כתקנן, וקדוש ברוך הוא יתפלל עלינו ברחם ישלח למשיח, תתקן במהרה בימינו אמן.